ופתאום בום! מה קרה? בלון. הבלון התפוצץ. הבלון. ניק. בלון. מה מצחיק במילה? בלון. בואי נקרא את הסיפור. אז בואי נחזור רגע לכאן. פחדה רותי שגם הבלון שלה התפוצץ. בלון. חיבקה רותי את הבלון הקר. בלון. את הבלון... בלון. את הבלון הקר. את הבלון הקר. אוי, מכה. אוי. אז זה בגלל המוצץ, אלמוגי, אולי תוציא את המוצץ. איפה קיבלת מכה? מה זה? מצח? מצח. אלמוגי, אולי נחביא את המוצץ מתחת לכרית? נחיתה זה עוד פעם לא עוסק. שלום. בלון. תוציא את הצצי, אלמוגי. בלון. זהו. סליחה. לילה טוב. תגידי לילה טוב. לא רוצה לישון? לא צריך לקרוא.